אז השיעור מניקור הזה הוא חלק מקורס דיגיטלי קיים, שנמכר אצלי כבר למעל 1,000 מניקוריסטיות שונות. החלטתי הפעם להעניק אותו במתנה לכל אותן מקצועיות שעדיין מתקשות בשלב המניקור. צפייה מהנה. בשלב המניקור המטרה שלנו זה לפתוח ולנקות את כל המסילה פה שליד האור, ולהסיר שאריות אור שיש על הציפורן. בשביל לעשות את זה אנחנו נתחיל בדחיפת האור. אני אוהבת לעבוד עם הדוחף אור הזה, או שיש דגמים אחרים דומים, אבל בסופו של דבר המטרה שבצד אחד יהיה לי כפית מעוגלת וקטנה, שיכולה לדחוף ולהיכנס גם לציפורניים ומבנה ציפורניים יחסית קטן. כי יש גם את המבנה הזה שהוא יחסית גדול, אבל הרבה פעמים אצל לקוחות זה לא נכנס לזרת, כי הזרת קטנה והכפית גדולה. לכן אני אוהבת להשתמש בכפית הקטנה. אם יש לכם לקוחות עם אור בתולי כזה שצומח ומטפס על הציפורן וקשה לכם לדחוף את האור, או שכואב להם כשדוחפים להם את האור, אז יש הרבה בנות שאוהבות גם לדחוף עם המקלוני עץ האלה, עם הצד הזה, פשוט לבצע דחיפות כאלה בעדינות, בגלל שהוא יותר חד, אז בדרך כלל אומרים שהוא פחות כואב. מה שאתם צריכות לשים לב בדוחף לפני שאתם מתחילות לעבוד, תסתכלו עליו טוב טוב, לראות שהוא לא קיבל מכה או שהוא לא חד מדי באזור הזה. הרבה פעמים, בגלל שאנחנו משתמשות בדוחף אור ולא מסתכלות ממש מקרוב לבחון אותו, גם אותו צריך לבחון, כמו שאנחנו בוחנים את המספריים ואת הצוותית, כי ברגע שהוא יהיה יותר מדי חד כאן, או שתהיה לו איזושהי נפילה, ואז ייצור שפיץ כזה חד באזור הזה, אנחנו יכולות לפצוע גם את הציפורן של הלקוחה וגם את האור שלה כל פעם כשננסה לדחוף, ולא נבין למה. אז שימו לב שאתם עובדות עם דוחף שהוא מעוגל, יחסית אין לו איזושהי פינה או מכה חדה שיכולה לפצוע, וגם כאן שהזווית שלו היא צריכה להיות חדה כדי להצליח להיכנס ולדחוף ולנתק, אבל לא חדה מדי כמו סכין, כי אז היא עלולה לכרות על הציפורן שלנו או לפצוע את האזור הזה פה שבין החיבור של האור לבין החיבור של הציפורן. אז אני אראה לכם בקורס איך אני עובדת בשיטה של הדחיפה בשתי שלבים. זאת אומרת, אני דוחפת פעם אחת למטרה מסוימת, ובפעם השנייה אני דוחפת עוד פעם למטרה קצת אחרת. אבל לפני שאני אסבר לכם על דחיפת אור בשיטת שתי השלבים, אני רוצה להראות לכם מאיזה כיוון לאיזה כיוון דוחפים. אני ממליצה תמיד לעבוד על כל אצבע באותו סדר. זאת אומרת, אם אנחנו רגילות לדחוף משמאל לימין, אז תדחפו בכל האצבעות משמאל לימין. לא לדחוף באצבע אחת ככה, ובאצבע אחת מפה, ואצבע אחת לסיים מכאן, ואצבע אחת לסיים מכאן. כל פעם באותו סדר עבודה, באופן כללי, כן, לא רק בדחיפת אור, אני חושבת שזה ממש טיפס שיכול לקצר בזמנים ולמנוע הרבה בלבולים ובעיות. כל פעם לעבוד באותה צורה. אתם רגילות להתחיל עם אצבע ביד ימין, אז תתחילו עם האצבע ביד ימין, כל פעם. גם בהסרה, גם בשיוף צורה, גם במריחה של הלק, גם במריחה של הטופ, אתם תראו שזה ממש יעזור למי שלא רגילה לעבוד בצורה כזאת. אז אני בדחיפת האור מתחילה קודם כל בסינוס שמאל למרכז ולסינוס ימין. בתעלות כאן אין יותר מדי מה לדחוף, לכן תמיד אנחנו מתחילות מהאזור של הסינוס. מסינוס לסינוס. אוקיי, אז עכשיו לגבי התהליך עבודה שלי בדחיפת האור. אני קודם כל אוהבת לעשות דחיפה ראשונית, שבדחיפה הראשונית אני רק טיפה מנתקת את האור מהציפורן. אני עושה את זה בעזרת תנועות קטנות, והמטרה שלי מתמקדת רק בלנתק את האור מהציפורן. ורק בפעם השנייה, אחרי שהגעתי כבר לסינוס הימני, אני עושה עוד פעם את אותה דחיפה, רק שהפעם בדחיפה הזאת אני מבצעת תנועות שהן יותר כאלה מעגליות, כדי להרים יותר את האור כלפי מעלה, כדי שתהיה לי כניסה יותר טובה עם הראשי מניקור. אז עוד פעם, בשלב הראשון אני קודם כל מבצעת דחיפות מהסינוס הזה לסינוס השני. דחיפות קטנות לנתק את האור מהציפורן למרכז ולסינוס ימין, ולאחר מכן בסבב השני אני עושה עוד פעם דחיפה, והפעם הדחיפה הזאת היא כדי להרים את האור מהציפורן, ובשלב הזה אני ממש מבצעת תנועות כאלה קטנות כדי ממש להרים. למה אני עושה את זה בשתי שלבים? כי אני לא חושבת שבפעולה אחת, ברוב הציפורניים, אני לא חושבת שבפעולה אחת כזאתי, במעבר אחד, אפשר גם לנתק וגם להרים את האור בלי לפצוע אותו, ולעשות את זה בצורה טובה ויסודית. לכן צריך לעשות את זה בשתי שלבים, ולדעתי זאת גם שיטה שהיא הרבה יותר עדינה והרבה פחות כואבת לרוב הלקוחות. כשאני מבצעת את הדחיפה של האור, חשוב לי לעבוד בזווית כזאת בערך, אני לא יותר מדי שוכבת, כי אם אני יותר מדי אשכב, אני עלולה לפצוע עם הקצה של הדוחף את האור מכאן, וגם אני לא אצליח להרים בכלל את האור. ואני גם לא רוצה לעבוד בזווית שהיא יותר מדי עומדת, כי ברגע שאני אדחף בזווית כזאת, אני עלולה בעצם לגרד ולפצוע את הציפורן. בכל מקרה יש לי פה קצה שהוא יחסית חד,
בדוחף אור, ולכן אני לא רוצה לעבוד בצורה שהיא כמו עיפרון, כי אני עלולה ממש לגלף ולפצוע את הציפורן. אם יש לי פטריגיום, שאריות אור על הציפורן שמפריעות לי, אני לא דוחפת אותם עם האור, להפך, אני ממש מדלגת מעליהם, והמטרה שלי זה לנתק רק את הקטיקולה, רק את האור, ולא להתחיל לגרד שאריות של אור על הציפורן. אם אני אתחיל לגרד שאריות של אור על הציפורן, אני עלולה ממש לגרד ולדחוף אותם, ואז אני לא אדע, אני לא אצליח להבדיל בין קרומי אור לבין הקטיקולה עצמה, ומעבר לזה, זה גם יכול לפצוע ולתת לי תוצאות הרבה פחות טובות, וכמובן שזה גם יכול לגרום לצמיחה הרבה יותר מהירה של קרומי אור גם בטיפול הבא. בגלל זה הרבה פעמים לקוחה שיש לה קרומי אור, אז זה משהו שהוא לא עובר, כי צריך פעם אחת לפתור את זה כמו שצריך ולא לדחוף אותם פנימה, אלא אנחנו נסיר אותם בעזרת שיוף עדין עם הראשי מניקור. לכן אם יש לי קרומי אור כאן באזור שליד, אני פשוט יעלה מעליהם, יתעלם מהם וידחף רק את האור, ואת הקרומים אני אשאיר. אני לא אנסה לגרד אותם כלפי מטה, ואני לא אנסה לדחוף אותם לבפנים. חשוב מאוד כשאתם דוחפות, עוד פעם אני חוזרת לנושא הזה, באזור הזה יש לנו את החצי עיגול הלבן, שזה השערון, וזה האזור שבדרך כלל הוא הרבה יותר רגיש, והציפורן שם הרבה יותר דקיקה, ואנחנו בשנייה יכולות בטעות לדחוף ולגלף ולפצוע את האזור הזה. לכן שימו לב שאתם ממש זהירות באזור הזה, ומתעסקות רק במה שצריך, רק לנתק את האור מהקטיקולה בזהירות, ולאחר מכן טיפה להרים בתנועות שהן כאלה. גם בזמן הדחיפה, כשאני מנסה לנתק את האור מהציפורן, אני עובדת בתנועות קטנות, בדיוק כמו שאתם רואות כאן, אתם תראו גם בשיעור המעשי על המודליסטית, תנועות קטנות, וגם מתי שאני מרימה. אני לא עושה תנועה אגרסיבית, יאללה, טק, יאללה, בואו ננתק, לא. תנועות קטנות, בסבלנות, יעשו את העבודה הרבה יותר טוב. וגם לאחר מכן בהרמה, גם התנועות שלי הן קטנות, עם טיפה הטיה של הכפית של הדוחף, כדי להצליח להרים את הקטיקולה כלפי המעלה. אחרי שסיימתי לדחוף את האור, אני צריכה לבדוק שבאמת האור מורם בצורה נכונה מהציפורן ומנותק לגמרי. כי אם האור לא מנותק מספיק מהציפורן, אחרי זה שאני אנסה להיכנס עם הראשי מניקור, נגיד באזור הזה האור לא מספיק מנותק, אני פשוט לא אצליח להעביר את הראש מניקור באזור הזה, וזה מה שיכול להוביל לפציעה. אז איך אני בודקת שהראש באמת מנותק כמו שצריך? אני ממש יכולה למתוח עם האגודל שלי את הקטיקולה כלפי מעלה. אם אני רואה שהאור והקטיקולה של הלקוחה נמתחים ביחד עם האצבע שלי לשתי הכיוונים, גם צד ימין וגם צד שמאל, זה אומר שהאור מנותק. אם אני מבצעת את המתיחה ואני רואה שהאור לא מתנתק מהציפורן והוא עדיין דבוק לציפורן, זה אומר שאני צריכה לדחוף עוד קצת, כי כנראה לא ניתקתי את האור מהציפורן כמו שצריך. חשוב לוודא שמתחנו את האור כמו שצריך. אחרי כל אצבע אני ממש מבצעת את השלב של הדחיפת האור בשתי השלבים, ולאחר מכן מרימה, ורק אחרי שהרמתי ובדקתי שהכל מנותק, אני יכולה לעבור לאצבע הבאה, וככה אני עושה בכל הציפורניים. עוד שיטה לבדוק שבאמת דחפנו את האור כמו שצריך. נכון, יש לנו את השלב הראשון שאנחנו מנתקים את האור, ואז השלב השני שאני מרימה את האור. אז בשלב השלישי אני ממש עושה כזה, סיבוב, כשהדוחף בתוך הכיס של הקטיקולה, ואם אני מרגישה שהוא עובר כאן בצורה חלקה לאורך כל האור, זה אומר שניתקנו את האור כמו שצריך. אם אני עושה את זה ואני מרגישה שמשהו מפריע לי במסילה, הדוחף לא עובר לי בצורה חלקה, זה אומר שיש פה משהו שמפריע ולא דחפתי או הוצאתי אותו כמו שצריך. עוד דבר חשוב שצריך לדעת לגבי דחיפת אור. לכל לקוחה יש שערון. השערון הוא בעצם סוג של השתקפות של שורש הציפורן. ככל שהשערון פה יותר גדול, ככה זה אומר שיש לנו פחות מקום לדחוף. ככל שהשערון יותר קטן, זה אומר שכיס הקטיקולה יותר עמוק ויש לנו יותר אור לדחוף ולהרים. לכן שימו לב לזה. אם יש לכם לקוחות עם שערון מאוד גדול, וזה בעיקר אופייני גם שבאגודל, בדרך כלל השערון הוא הרבה יותר גדול, ובגלל זה גם כשדוחפים שם את האור, אז זה הרבה יותר כואב, ואין הרבה לאן להיכנס. אז שימו לב, אם יש לכם לקוחות עם שערון גדול, תיקחו בחשבון שפה אתם תצטרכו להיות מאוד זהירות, הרבה יותר זהירות, ולא יהיה לכם יותר מדי לאן להיכנס עם הדוחף או עם הראשי מניקור. אותו דבר גם לגבי האגודה, אתם יכולות לעבוד על כל היד בצורה רגילה, ואז פתאום באגודה אתם תראו שערון הרבה יותר גדול, זה אומר שהכיס קטיקולה שם הרבה יותר קטן, ואתם תצטרכו לדחוף הרבה יותר בזהירות, כי לא יהיה פה לאן להיכנס. אם תדחפו באגודל, כמו בכל שאר האצבעות, אתם ישר תפצעו את הלקוחה, כי הכיס קטיקולה שם מאוד קטן. עכשיו נעבור לשיעור התיאורטי על עבודה עם ראשי מניקור. אני אראה לכם בדיוק באיזה זוויות, באיזה עוצמה, בעצם איך עובדים עם הראש מניקור בצורה הטובה ביותר. ואם אתם נהנות בינתיים מהשיעור, אתם מוזמנות לעשות לייק ולהירשם לערוץ כדי לקבל עדכונים על סרטונים חדשים. אין איזשהו ראש שהוא הכי טוב והכי מועדף, יש כמה ראשים ספציפיים שיכולים להתאים למטרה אחת. כל אחת בוחרת את מה שנראה לה נותן לה תוצאות יותר טובות ואת מה שהיא רגילה לעבוד איתו.
אני יכולה להגיד שאני רגילה לעבוד גם עם ראש להבה וגם עם ראש טיל. בעצם כל ראש שיש לו קודקוד צר ובטן יחסית קצת יותר עבה, שהוא בנוי בצורה כזאת הדרגתית, יכול להיות טוב בשביל השלב הזה של הרמה והניתוק של האור. מבחינת המידות של הראשים, זה ספציפית ראש להבה 0.23, הקוטר שלו, זאת אומרת העובי שלו נמדד ב-0.23 מילימטר. יש ראשים שהם יותר צרים ואז המספר יורד, זאת אומרת יש 0.21, 0.18 וככל שהמספר יותר יורד, ככה הראש יותר דק ופחות שמן. עכשיו למה זה טוב לנו? אם יש לנו לקוחות שיש להם כיס קטיקולה מאוד מאוד צר, שאי אפשר להיכנס יותר מדי לבפנים, או שהתעלות מאוד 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 עמוקות, אתם מכירות בטח את הלקוחות האלה, שהתעלות מאוד עמוקות והציפורן שקועה בפנים, במקרים כאלה אנחנו לא נרצה לעבוד עם ראש שהבטן שלו יחסית עבה, אנחנו נרצה לעבוד עם ראשים שהם יותר צרים, בערך 0.21 ואפילו 0.18 זה יותר עדיף. אבל לרוב הלקוחות הסטנדרטיות עדיף לעבוד עם ראש 0.21 או 0.23, ואם יש לכם ראש טיל, אז גם שיהיה פחות או יותר באותו קוטר. אני מעדיפה לעבוד עם ראשים אדומים בלבד. זאת גסות אדומה שמתאימה כמעט לכל הלקוחות. בגסות כחולה אני כמעט ואף פעם לא יעבוד, אלא אם כן מגיעה אליי לקוחה מבוגרת עם אור מאוד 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 קשה ומרובה, שאני מרגישה שהראש האדום לא מצליח באמת לעשות את העבודה באור שלה. עכשיו עוד משהו מאוד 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 חשוב, שימו לב, ראשי מניקור אני ממליצה באמת לא להחזיק יותר מדי זמן, להחליף כל 10-15 לקוחות, עדיף אפילו כל 10 לקוחות. אני אחרי 10 לקוחות כבר זורקת את הראשי מניקור ומחליפה לחדשים. אין לכם מושג כמה זה משפיע על העבודה, ואיך התוצאות של המניקור גם נראות הרבה יותר טוב, וגם המניקור הוא הרבה יותר מהיר והרבה יותר זריז כשאתם עובדות עם ראש שהוא לא שחוק. ראשי המניקור, בעיקר האדומים, הם יחסית מאוד מאוד עדינים, לכן הם נסתמים מהר מאוד. בעיקר אם אתם עובדות על ראש יחסית יבש, או שאתם מסירות איתם קרומי אור על הציפורן, הם עובדים ממש ממש קשה. לכן אחרי 10 לקוחות זה כבר פחות מתאים לעבודה. זה גם יאריך לכם את הזמני העבודה, גם יחמם את הציפורן ואת האור של הלקוחה, גם יכול לפצוע וגם לא תהיו מרוצות מהתוצאה. אז באמת טיפ גדול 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 ממני אליכם, תחליפו ראשי מניקור ולא להחזיק ראשי מניקור שהשתמשתם בהם יותר מ10 פעמים. כל פעם שאני פותחת ראש מניקור חדש, למרות שאני מחליפה כל 10 לקוחות, אני אומרת וואו, כאילו איך המניקור יתקצר לי ואיך כאילו איזה הבדל זה עושה לי בעבודה. כל פעם אני מופתעת מזה. אז גם בשלב המניקור אני אוהבת לעבוד בשתי שלבים. שלב ראשון של מעבר אחד שיש לו מטרה אחת, ושלב שני של עוד מעבר שגם לא יש מטרה. כמובן שבציפורניים שהן קצת יותר בעייתיות ויש בהם הרבה קרומי אור, יכול להיות שנצטרך גם יותר מעברים. זאת אומרת לעשות פעם אחת, עוד פעם אחת ועוד פעם אחת ועוד פעם אחת אפילו. זה תלוי מאוד במצב האור של הלקוחה ואיך היא הגיעה. ואם היא הגיעה ממניקוריסטית קודמת ויש לה הרבה קרומי אור, תלוי מאוד בקיצור. אבל אם יש לכם לקוחה שאתם עושות עליה עבודה טובה ומניקור נכון, זה אומר שהאור שלה אמור לצמוח בצורה טובה גם בטיפול שלאחר מכן. ואם תעשו 2-3 טיפולים טוב, כמו שצריך, מניקור נקי בצורה נכונה ותקינה, אז כשהלקוחה תחזור בפעם הבאה, אתם לא תצטרכו לעשות יותר משתי מעברים, וזה באמת מה שאפשר לראות בקורס, בהדגמה המעשית. אני אראה לכם את הלקוחה שלי שיש לה אור מאוד מאוד עדין ומאוד מאוד רגיש, איך היא חזרה אליי אחרי שבועיים, עם כמעט ולא הייתה לה צמיחה, והיה לי מאוד קל לעשות לה את המניקור, בגלל שעשיתי לה כבר מניקור תקין בפעמים הקודמות, ועכשיו אני גם הולכת ללמד אתכם איך לעשות את זה, כדי שלא תצטרכו להשקיע כל כך הרבה זמן על מניקור ללקוחה. אנחנו לא צריכות לשבת ולהשקיע כל כך הרבה זמן, זה לא אמור להיות מתסכל. אם מראש עושים מניקור תקין, הצמיחת אור תהיה כזאתי שתאפשר לכם מניקור קצר ומהיר וקל בטיפול הבא. אז אמרנו ששיטת המניקור שלי מורכבת משתי שלבים. בשלב הראשון אני אוהבת עם הראש מניקור לעבור ולעבוד בעיקר על הציפורן. זה מאוד עוזר לי אם יש לי קרומי אור או שאריות או כל מיני אזורים שאני צריכה לחספס על הציפורן הטבעית. אני עדיין לא נוגעת יותר מדי באור. לכן בשלב הראשון אני מתמקדת בעיקר על הציפורן ולא נכנסת מתחת לקטיקולה. אחרי שסיימתי את המעבר הזה, ובאמת אני רואה שאין לי קרומי אור וצלחתי את השלב הזה, אני יכולה לעבור לשלב הבא, שבשלב הזה אני ממש עובדת על כל האזור שיותר בפנים, בתוך הקטיקולה, מתחת לאור. בשלב השני אני יותר מותחת את האור, וממש מנקה שאריות של אור שיש לי מתחת ובתוך הכיס של הקטיקולה. שלב ראשון, ניקיון של שאריות וקרומי אור על הציפורן. שלב שני, אני יותר מנקה בכיס של הקטיקולה. אם מגיעה אליכם לקוחה שאין לה בכלל כלום כאן על הציפורן, אין לה קרומי אור, אז אתם ישר יכולות לדלג לשלב השני, שזה ישר לנקות רק את הכיס של הקטיקולה ומתחת לאור. למרות שזה בדרך כלל לא אופייני, אפילו במניקור הכי יסודי והכי תקין שעושים, תמיד יש קרומי אור קטנטנים, ממש קטנטנים, שצריך לנקות ולחספס עם הראש מניקור.
אני מתחילה את המניקור על כל האצבעות מימין לשמאל, כשהמכונה שלי על מצב R, מצב העשרה הרגיל, ועל מהירות של בערך בין 10 ל-15,000 סיבובים. וכשהמכונה שלי על המצב הזה, אני בעצם מבצעת את הניקיון בצורה כזאת בשתי שלבים. ניקיון ראשון, ניקיון של קרומים על הציפורן, והשלב השני, יותר מתחת לקטיקולה, לנקות את כל שאריות האור ולהרים את הקטיקולה כלפי מעלה. לאחר מכן, אני מחליפה את המכונה שלי למצב רוורס, ואני עובדת ממש לכיוון השני. מהסינוס השמאלי לכיוון סינוס ימין בתנועות קטנות. בשלב הראשון מנקה את כל שאריות הקרומים מהציפורן, ובשלב השני יותר נכנסת ומנקה את כל שאריות האור מתחת לקטיקולה. מישהי שמאלית כמובן שאצלה זה יהיה הפוך. אני כמובן קודם כל עובדת לכיוון אחד על כל האצבעות, ורק אחרי שסיימתי את כל האצבעות לכיוון אחד, אני מחליפה למצב רוורס, ואז עובדת על כל האצבעות לכיוון השני. עכשיו לגבי התנועות, מאיפה אני עובדת עד לאיפה. תמיד אני מתחילה באזור לא של הסינוס, כי זה אזור שהוא מאוד רגיש, אז אני רוצה מינימום מגע איתו. אני אתחיל באזור של בין מרכז הקטיקולה לבין הסינוס, משהו כאן. מכאן אני עוברת ויורדת בתנועות קטנות לכיוון הסינוס השמאלי, ויורדת לתעלה. אותו דבר לגבי הצד השני, כי אני עושה ברוורס. אני לא מתחילה לגמרי מהסינוס, כי זה אזור שהוא יחסית רגיש. אני מתחילה קצת אחרי, יותר קרוב למרכז, ובתנועות קטנות יורדת למטה. עכשיו באיזה זוויות אני מחזיקה את הראש מניקור שלי, זה גם חשוב. שימו לב שכשאני עובדת בצורה כזאת, אני לא מטה את הראש שלי ועובדת בצורה כזאת. כשאני מתקרבת לאזור של הסינוס, אני רוצה שהשפיץ שלי יהיה נגד הכיוון שאני עובדת איתו. זאת אומרת, אם אני עובדת לצד שמאל, אז השפיץ שלי מוטה לצד ימין. אם אני עובדת לצד ימין, אז השפיץ של הראש מניקור שלי מוטה לצד הנגדי. כי אם אני אעבוד בצורה כזאת, אז רוב הסיכויים שאני פשוט אפצע את הלקוחה. אוקיי. עכשיו לדבר השני, לגבי הזווית של הראש כשאני נמצאת פה בתעלות. כשאני משאפת פה בתעלות ויש פה הרבה אור להסיר, אז הראש שלי הוא לא יורד בצורה כזאת ישרה, כי ברגע שאני ארד בצורה כזאת ישרה ואני אנקר, אז הבטן של הראש, האזור היותר רחב, בעצם ישאף את הציפורן. את הציפורן הטבעית של הלקוחה מהצד. לכן תמיד כשאני מגיעה לאזור הזה, אני טיפה במקום ליישר את הראש, אני מטה אותו קצת לכיוון החיצוני בצורה כזאת, ואז אני מבצעת את הניקיון בצורה כזאת, כדי שהבטן ורוב הלחץ יופעל על האור פה בצד, שגם ככה יש פה הרבה אור יבש, ולא יונח באופן שווה גם על הציפורן וישאף ודקק אותה בעיקר באזור הזה, שזה האזור שאחרי זה מצטבר לנקודות צמיחה, ואז אני יכולה להחליש את הציפורן. אני רוצה בעצם להפעיל את רוב הלחץ על האזור הזה פה של האור, ולכן אני אחזיק את הראש בצורה כזאת ולא בצורה כזאת. גם כאן אני אחזיק את הראש בצורה כזאת ולא בצורה כזאת, כשאני עובדת למטה. עכשיו לגבי הזוויות מהצד. כשאני עובדת עם הראש, אני תמיד רוצה שהראש שלי יונח על הציפורן בזווית כזאת. אם אני אניח את הראש בזווית כזאת, קודם כל אני לא אצליח לנקות כלום, חוץ מלשאף את הציפורן עם הבטן של הראש, וגם אני יכולה בעצם לגרום לשפיץ, לפצל פה את הקטיקולה באזור הזה, כי אני עובדת בצורה כזאת, ואז מה קורה כשמפצלים את הקטיקולה? זו תופעה שבטח הרבה מתחילות ראו. כל מי שמתחילה להתעסק בתחום הזה רואה שיש קטיקולה מפוצלת, זה כאילו ממש שתי קטיקולה. יש את הקטיקולה הזאת ומתחת יש עוד קטיקולה שצומחת. למה זה קורה? כי אנחנו עובדות בצורה כזאת, כשהשפיץ פשוט נכנס ככה ופוגע באור, והוא גורם לפיצול של הקטיקולה, ואז ממש קשה לעשות מניקור לציפורן כזאת, וזה גם לא יוצא טוב. לכן אני לא אעבוד בצורה כזאת, שהראש שוכב מדי, אלא אני אעבוד ממש בצורה כזאת, שהשפיץ הוא נוגע בדיוק בחיבור בין האור לבין הציפורן מתחת, ורק אם אנחנו בתכלס נרים נמתח את הראש של הלקוחה, אנחנו נוכל לראות איפה השפיץ שלנו נוגע. לכן כשאנחנו עושות את המניקור, חשוב לנו גם למתוח את האור, בעיקר כשאנחנו מנקות מתחת לקטיקולה, וגם תמיד תסתכלו שנייה מהצד. בעיקר אם אתם לא בטוחות שהראש שלכם מונח בצורה טובה. גם אם אתם מקצועיות שהרבה זמן בתחום, תמיד תסתכלו שנייה מהצד, לראות האם אני מניחה את הראש כמו שצריך, האם הזווית שנוגעת בציפורן זאת הזווית שצריכה לגעת בציפורן, אוקיי? גם כמובן לא עובדת בזווית שהיא יותר מדי מורמת, כי אם אני עובד בזווית שהיא יותר מדי מורמת, וואי. אוניכורקסיס ובעיות ופציעות, ואנחנו בשנייה יכולות לשאף את השערון, שזה גם ככה חלק יותר דקיק של הציפורן, ואם אנחנו משאפות את הצערון, הציפורן יכולה לצמוח, בעצם הצמיחה שלה תיפגע לצמיתות, והיא תצמח מפוצלת, או שהיא תנשור ולא תצמח, קיצר בעיות מפה ועד להודעה חדשה. לכן מאוד מאוד חשוב תמיד לבקר את עצמנו, וגם להסתכל מהצד
האם הזווית שאני מחזיקה את הראש היא נכונה, והאם היא מונחת על הציפורן באופן שווה ונכון. אז אני חוזרת עוד פעם על האזורים שהכי צריך להיזהר מהם במניקור. הסינוסים. אנחנו אף פעם לא נעבוד בצורה כזאת, ואנחנו גם לא נעבור יותר מדי עם הראש מניקור. גם אם אנחנו עובדות בזווית שהיא נכונה, אנחנו לא רוצות להישען פה יותר מדי בסינוסים, כי זה אזור שהוא תמיד נפצע ראשון. לכן אני תמיד כאילו ינסה להתחמק מהאזורים האלה כמה שיותר. אז זה קודם כל הסינוסים. דבר שני זה החצי עיגול שיש לנו פה, הלבן, השערון. גם פה, אני כמה שיותר אנסה להתחמק ולא לגעת יותר מדי באזור הזה, לא לשאף יותר מדי. זה אזור שהוא מאוד מאוד רגיש. אז איך בעצם אני מבצעת את המניקור בפועל? כמו שאמרתי, אני נכנסת מהאזור הזה בין הסינוס לבין מרכז הציפורן, ומתחילה בתנועות קטנות, קודם כל להסיר את קרומי האור שיש על הציפורן. לאחר מכן אני עוברת, אבל לא נשענת יותר מדי על האזור של הסינוס השמאלי, ואז פה אני טיפה מותחת את האור של הלקוחה, ונכנסת ומנקה כשהראש שלי טיפה מוטה הצידה. מנקה את כל המסילה. הרבה פעמים כשאני אבצע את הפעולה הזאת, אז בעצם האור יעוף לי כזה לצד, הוא כזה יצטופף לצד, ולכן אני ממש מוציאה אותו עם הבטן. הפעם אני אעבוד יותר עם הבטן של הראש, הצידה, וגם כאן עם הבטן, מוזיזה אותו החוצה. לאחר מכן, אחרי שסיימתי את הקרומים, אני יותר אכנס מתחת לאור, אני בשלב הזה יותר אמתח, ועכשיו עם הראש מניקור אני יותר אכנס, ותוך כדי שאני מותחת את האור, אני ממש מסתכלת לראות מה אני צריכה לנקות, והאם הראש שלי יושב בצורה נכונה, אני ממש מסתכלת מהצד, ועושה בדיוק את אותן תנועות, רק שעכשיו אני טיפה יותר בדגש על האור. זאת אומרת, במקום שהראש שלי ישייף בזהירות את הציפורן, עכשיו הוא יותר משייף את האור, ואיך אני יודעת בעצם שהראש עובד על האור? אני הרבה פעמים יוכל ממש לראות את הראש מבעד לקטיקולה, אבל לא תמיד, זה ממש תלוי במבנה בסוג אצבע. ממש מתחילה לנקות, כל פעם אני חייבת למתוח בשביל לראות מה אני מנקה, זה באמת טיפ ששינה לי את החיים, למתוח בכל אזור שבו אני עובדת כדי לראות מה אני מנקה. אותו דבר גם אני עושה אחרי שסיימתי על כל האצבעות, אני עושה ברוורס בדיוק את אותם שלבים. בסופו של דבר, מה שאני צריכה לראות, איך אני יודעת שבעצם עשיתי הרמה נכונה של המניקור, אני צריכה להשאיר לי רק סלייס קטן פה של הגזירה, ופה צריך להיות הכל נקי, ופה צריך להיות הכל נקי, וכשאני מותחת ומרימת האור, אני צריכה לראות בפנים מסילה נקייה, חלקה ואחידה, בלי חתיכות של אור באמצע, בלי שאריות של אור מתחת לקטיקולה, ממש הכל נקי וחלק, ופשוט רק מוכן לגזירה חד פעמית. בלי שאריות פה בצדדים, ובלי חתיכות של אור מתחת לקטיקולה. ברגע שזה קיים אצלי, אני יודעת שהכל טוב, ואני יכולה לעבור לגזירה עם מספריים. לפני שאני עוברת לגזירה עם מספריים, אני עושה את הבדיקה הזאת על כל האצבעות, ורק לאחר מכן אני יכולה לעבור לגזירה עם המספריים. אם אני מותחת ומרימה את האור, ואני רואה שהאור לא מתנתק מהציפורן, זה אומר שמלכתחילה לא עשיתי את דחיפת האור כמו שצריך. אם אני מרימה את הכיס קטיקולה, ואני רואה שמתחת עדיין יש לי שאריות קטנות של אור שלא הצלחתי להוריד, אני פשוט יכולה לחזור על הפעולה שוב פעם עם הקצה והשפיץ של ראש הלהבה בזהירות כדי לנסות להוריד אותם ולהוציא אותם לגמרי. אם בינתיים את נהנית מהשיעור והיית רוצה ללמוד עוד ולראות איך אני עושה את המניקור על אצבע אמיתית, בנוסף להסרת לק נכונה, שיוף צורה, השלמה למרובע סימטרי ומריחת לק מדויקת וחלקה, את מוזמנת להיכנס לקישור מתחת לתיאור של הסרטון הזה, יש שם גם קוד קופון הנחה לקורס המלא. טוב, עכשיו אחרי שהרמנו את האור, אנחנו עוברות לגזירה עם מספריים. אני אוהבת לעבוד עם הדגם הזה, 23/1. זה הדגם גם שרוב המניקורסיות אוהבות לעבוד איתו. יש לו כאן קצה כזה מעוקל, שמאוד נוח כזה לגזור, כי גם הקטיקולה שלנו מעוגלת, ובאופן כללי זה דגם אקסקלוסיב, זה הדגם כביכול הכי טוב, הכי איכותי, ההשחזה שלו הכי איכותית, ובאמת מרגישים את זה בעבודה. אז המספריים האלה מיועדות לימניות, לשמאליות יש דגמים אחרים שהם לא מדגם אקסקלוסיב, הם מדגם אקספרט שמתאימות לשמאליות. ולמה בעצם צריך מספריים במיוחד לשמאליות? אם נסתכל על המספריים מהצד, נראה שהלהבים מונחים אחד ליד השני, ולא אחד על השני, כמו במספריים רגילות. ולכן בזמן הגזירה יהיה להב אחד תחתון שיותר קרוב אלינו, והלהב העליון יהיה יותר קרוב ללקוחה. וכשיד שמאלית תעבוד עם המספריים האלה, זה יהיה הפוך. הלהב התחתון יהיה קרוב ללקוחה, והלהב העליון יהיה קרוב אלינו. עכשיו, זה לא אומר ששמאליות לא יוכלו בכלל לעבוד עם המספריים האלה, אבל הם כן יצטרכו לעבוד ולהתרגל אליהם, ויכול להיות שזה יהיה קצת יותר קשה מאשר יד ימנית מתרגלת לעבוד איתם.
אז איך מחזיקים את המספריים? האמת שאני מחזיקה את המספריים לא כמו שכולם מחזיקות, אני מחזיקה בצורה קצת שונה, ויכול להיות שבאמת כאילו זה לא נכון, וככה התרגלתי, אבל באמת תנסו גם וגם ותראו מה מרגיש לכם יותר נוח ויותר יציב. איך אני מחזיקה את המספריים? אני מכניסה את האמה לכאן ואת האגודל לכאן, הלהבים פונים אליי, ואז אני פשוט גוזרת בצורה כזאת. אבל בתכלס, מה שכולם מלמדות זה להחזיק את המספריים בצורה כזאת שהאגודל כאן, הקמיצה כאן, ואז יש לי שתי אצבעות כאן, שאחת מחזיקה את המספריים מכאן, והאצבע הזאת היא אמורה לתת תמיכה על הבורג. כאילו 4 אצבעות מחזיקות את המספריים, ואני מחזיקה ב3 אצבעות. אני מחזיקה בצורה כזאת. אז איך גוזרים את הקטיקולה אחרי שהרמנו אותה? כעיקרון הגזירה מתחילה מהאזור של הסינוס הימני לאזור של הסינוס השמאלי. אם את שמאלית אז כמובן שזה הפוך. המטרה שלי היא להוציא סלייס אחד דקיק ואחיד. ותמיד כשאני מתחילה לגזור, אני גוזרת קודם כל סלייס יחסית דקיק, וככל שאני עולה יותר לכיוון המרכז של הציפורן, ככה הסלייס שלי נהיה יותר עבה. וכשאני מגיעה לסיום, בסינוס השמאלי, לסיום של הסלייס, אז אני רוצה כביכול יותר לדקק אותו. אז איך אני עושה את זה? אני לאט לאט מכניסה את ההתחלה של הקטיקולה לתוך שתי הלהבים של המספריים, כשהמספריים שלי במנח של כמעט 90 מעלות מהציפורן. חשוב לשים לב שהביסים צריכים להיות מאוד מאוד קטנים, לכן אני אשתמש רק ב2 מילימטר מהקצוות של הלהבים של המספריים. רק אחרי שאני רואה שיש לי חתיכת אור בין שתי הלהבים, אני מרשה לעצמי לעשות חיתוך קטן, ולאחר מכן להתקדם לעוד חיתוך ועוד חיתוך. אני לא עובדת באמת עם כל האורך של הלהב, אלא רק עם 2 מילימטר שלו. ככל שאני יותר מתקרבת לאט לאט לגזירה של האזור השמאלי באצבע, אני יותר מרימה את מרפק יד ימין שלי כדי לאפשר גישה עם המספריים, ואת האצבע של הלקוחה אני גם מטה צידה לצד ימין, כדי שאני אוכל להגיע ולגזור בצד השמאלי של האצבע, ששם זה אזור שהוא קצת יותר מאתגר. אני מנסה ככל הניתן לשמור על חיתוך של חתיכת אור אחידה, ככה גם האור יצמח בצורה הרבה יותר אחידה. לא תמיד זה מתאפשר, כי לפעמים יש קטיקולות עקומות או דקיקות מדי, אבל אני עושה מה שאפשר. בדרך כלל מי שרגילה לעבוד עם צוותית, אז עם צוותית הגזירה יותר מלמעלה, יותר עליונית, ולכן מתי שמרימים את האור עם הראשי מניקור, אז צריך ממש להרים את האור כלפי מעלה. במספריים הגזירה יותר פנימית, שימו לב בזווית של 90 מעלות ולא בצורה כזאת, אלא יותר בצורה כזאת. לכן בשלב של העבודה עם הראשי מניקור, בשלב הרמת האור, לא היינו צריכים להרים יותר מדי את האור כלפי מעלה, כי גם ככה הגזירה היא פנימית. אז אמרנו, אנחנו פה במרכז, נותנים חיתוך, כל פעם מתאים את האצבע של הלקוחה לצד ימין, וככל שאני מגיעה לאזור השמאלי של הציפורן, אני יותר מטה ומטה את האצבע של הלקוחה, וגם מרפק יד ימין שלי עולה לגמרי למעלה, כדי שאני אצליח להביא את המספריים לזווית הזאת. במספריים אני גוזרת רק לכיוון אחד. גם כשאני מגיעה לחלק השני של האצבע, אני עדיין ממשיכה לגזור מימין לשמאל, כמובן אם אני ימנית. בצוותית אני יכולה לגזור לשתי הצדדים. וכשאני מגיעה לסיום, לקראת הסיום של הגזירה של הקטיקולה, אני מתחילה לדקק את הגזירה של הסלייס, כדי שלא יראו שהיה שם איזשהו חיתוך. כמובן שאם במהלך הגזירה יש לי את החתיכת אור הזאת שמפריעה לי לראות מה אני צריכה לגזור, אני יכולה להזיז אותה טיפה עם האגודל ולהמשיך בשלב הגזירה. בסופו של דבר המטרה שלי היא להוציא חתיכת אור דקה, ארוכה ושלמה בחתיכה אחת, למרות שלא תמיד זה מתאפשר. יש לקוחות שאין להם הרבה אור, יש לקוחות שהקטיקולה שלהם לא בדיוק פרופורציונלית או קצת עקומה, או שיש להם חתך או פצע או שמשהו לא ישר, ולא תמיד אפשר להוציא בחתיכה אחת. אני מבחינתי, יותר חשוב לי להשאיר את הקטיקולה מעוגלת בחתיכה אחת וישרה בחתיכה אחת, בלי כל מיני כאלה שבונצים שאתם רואות כמו כאן, שנוצרו בעקבות הגזירה. אם יש לי איזשהו שבונץ או איזושהי התעגלות, אז כמובן שאני יכולה לגזור אותה נקודתית באותו אזור עם המספריים. עכשיו, איך אנחנו יודעות מה אנחנו צריכות לגזור? בעיקרון אנחנו אמורות לגזור את האור שאנחנו רואות שהוא מורם, את מה שניתקנו מהציפורן. אבל העניין הוא שלא תמיד כל האור המורם זה באמת אור יבש. הרבה פעמים האור המורם הוא יכול להיות חתיכה של אור חי. אז מה שאפשר לעשות זה באמת להסתכל גם על הגוון של החתיכת אור, ולראות, בדרך כלל הגוון של האור המת הוא יהיה יותר לבנוון ומעומעם כזה, וגוון של אור חי יהיה יותר ורדרד. ובאופן כללי, גם תמיד אפשר, אם זאת לקוחה חדשה ואתם לא מכירות אותה, אז אפשר ממש לפני כל חיתוך, כשאנחנו מכניסות את האור לתוך הלהב של המספריים, להתחיל כמעט לעשות חיתוך, לא לגזור, ואז לשאול אותה, כואב לך? אם היא אומרת שלא, אז אנחנו ממשיכים, ואז אנחנו יודעים שזה אור יבש. ואם זה כואב לה, אז אנחנו טיפה מתרחקים, תופסים חתיכה יותר דקה בלהבים, ואז מנסים שוב.
אם אהבת את השיעור, אני מזמינה אותך להצטרף למעל 1,000 תלמידות שכבר למדו מהקורס הדיגיטלי המלא שלי, מאסטר ג'ל. בוא תלמדי את כל התיאוריה שעומדת מאחורי כל שלב לעבודה מושלמת, כולל הדגמות מפורטות על יד אמיתית. הקורס מתמקד ביצירת ציפורניים מרובעות סימטריות, עם מבנה דקיק, מושלם וחזק, וכמו שראית, גם על כל מה שמסביב, הסרה נכונה, שיוף צורה, מריחה צמודה לקטיקולה, השלמות עם פוליג'ל ועוד. פרטים נוספים וקוד קופון הנחה לקורס נמצאים בקישור שנמצא בתחתית השיעור. בהצלחה!